גלבול היקרה, אם הייתי יכולה להביא לך 10,000 שקל, או דולר, או יורו, את שווה כל שקל, אחותי. את מהממת, את מדהימה, את נשמה טובה, קודם כל. אם את לא היית, אני לא הייתי מזיזה את עצמי לשום דבר, לא היה לי כוח. לא האמנתי שאני אוכל להרים את האירוע הזה, ואני באמת אומרת לך, אירועים זה דבר שקטן עליי, אני עושה הרבה. האירוע הזה היה כנגד כל הסיכויים. את לא מבינה, אני לא יכולה אפילו להתחיל לספר לך מאיפה הרמתי כוחות, ומי שהרימה לי את הכוחות זו את ורק את, וישבת עליי, ולא הרפאת, וטקטקת, ולא עזבת אותי לרגע. והייתי כבר עם הלשון בחוץ, וכל פעם אמרתי, זה כבר לא בשבילי, זה כבר בשביל גל, אני לא יכולה לעשות ממנה צחוק. זהו, יש פה מישהי שדואגת לי יותר ממה שאני דואגת לעצמי, ואני חייבת לתקתק לה, ואם את לא היית יושבת לי על הראש, תקשיבי, את לא שכחת כלום, את תקתקת, את עבדת קשה. אחותי, אין לי מה להגיד לך, את באמת ומעל הכל, והכי חשוב, את אישיות מהממת ומדהימה וישרה. אין לי מילים, אני מודה לשם ששלח לי אתכם. ואני באמת, כאילו, תקתקת את הכל, אחותי. אני לא רק שאין לי מילה רעה, אני גם לא יודעת מאיפה להגיד כמה טוב וכמה דברים שאני אפילו לא חשבתי. את כל שנייה היית שם בשבילי, את תקתקת את הכל. חבל על הזמן.